ברוכים הבאים לקורס מבנה המחשב. אני נחום דנציג, מרצה במרכז אקדמי לב, ואנחנו פותרים מבחן לדוגמה שאלה מספר 13. שאלה זו עוסקת במערכת הכוללת זיכרון ראשי ומטמון בלבד. נתונה מערכת, מערכת זיכרון הבאה, גודל בלוק 8 נתונים. 8 נתונים, זה מדויק שהוא כותב 8 נתונים. נראה אחר כך שזה יהיה 8 בתים, או יכול להיות לא משנה בינתיים. 8 נתונים, גודל הנתון הוא 8 סיביות. 8 סיביות, זה בית אחד. אז יש לנו בלוקים של 8 בתים, שכל בית תמיד הוא 8. אז זה 16, אז זה 8 כפול 8, 64 ביטים בכל בלוק. מדיניות המיפוי two-way set associative. זאת אומרת שיש לנו שני חלקים של מטמון. במטמון יש 8 בלוקים, סך הכל 8 בלוקים, זאת אומרת 4 ו-4. במטמון יש סך הכל 560 סיביות. זה כולל את הדאטה, הטאג והוואלד וכולי, ושאר הדברים יש. זה חשוב, נשתמש ב-560 הזה. מדיניות ההחלפה זה least recently used. Least recently used זה לא כל כך משנה לנו, אבל מדיניות הכתיבה זה write through. Write through זה אומר שאין dirty bit. אנחנו כותבים ישר לתוך הזיכרון, זה חשוב, שאין dirty bit. זאת אומרת שיש רק data ו-tag ו-valid bit ו-cash. כמה סיביות יש בכתובת? כי הוא לא אמר לנו את הגודל של הזיכרון, הוא אמר לנו את הגודל של המטמון בסך הכל הביטים. אבל בואו נסביר, אוקיי, אז אני כתבתי דף טיוטה וסיכמתי כמה דברים. זה לא מעניין אותי, חלק העליון פה. 8 בלוקס של כל אחד זה 8 בתים. two-way set associative, כמו שאמרנו, cash גודל זה זה, ויש valid data ו-tag, וזהו. מה הגודל של, הכתובת בביטים? עכשיו אני אומר, יש שני קבוצות של cash, כל אחד עם 4, כי זה שני associative. אם יש 8, וזה two-way associative, זאת אומרת, יש שני ways, אז כל way הוא חצי מהגודל סך הכל, זה 4. But that means, וזה אומר שה-the set field is two bits, בגלל שכל set הוא, הset מתייחס לכל קבוצה. זאת אומרת, יש קבוצה של 4, וקבוצה של 4, וכל 4 זה או 0, 1, 2 או 3. זה 4 אפשריות, שני ביטים. שני ביטים בשביל לדעת איזה set זה. וה-offset, בשביל ה-offset אנחנו צריכים 3 ביטים, למה? כי כל בלוק הוא 8 בתים, ואנחנו צריכים להגיד אם זה offset 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. מ-0 עד 7. 0 עד 7 זה 2 בעסקת 3, 3 ביטים. 8 אפשריות שווה 2 בעסקת 3, אז 3 ביטים. זאת אומרת, או 0, 0, 0 הראשון, או האחרון, 1, 1, 1, 7. אז 3 ביטים בשביל זה, 2 ביטים בשביל זה. אוקיי, זה חשבנו. עכשיו, גודל הקאש סך הכל, אז זה טעות, זה 560 ביטס. זה הגודל שנתן לנו, כן, 560 ביטס. ואנחנו יודעים דבר אחד, שהגודל הזה כולל את הכל. אז בואו נוריד ממנו, ונראה מה נשאר בשביל הטאג. כי מה יש בתוך הקאש? יש הדאטה, הטאג והוולד, אין דירטי ביט. אבל אנחנו יודעים את הדאטה, יודעים את ה-val, זה ביט אחד, והטאג אנחנו נחשב. אם ברגע שנדע את הטאג, יהיה אפשר לחשב את הגודל של הכתובת. אז אני עושה 560 פחות block size בביטים, כפול מספר בלוקים, שזה ה-block size הוא 64, כפול 8, זה כמה בלוקים יש. ועוד ה-val bits, כמה val bits יש? יש ביט אחד לכל בלוק במטמון, אז זה 8 ביטים, אז עוד 8. אז זה יוצא
וזה המספר של התג ביץ. אז יוצא, זה 64 כפול 8 זה 512, ועוד 8 זה 520, פחות 560 פחות 520, יוצא 40 ביטים נשארים בתוך הקאש, וכל זה בשביל כל הטאגים. אבל יש לנו 8 בלוקים, וכל בלוק יש לו את הטאג שלו. אז נחלק את ה-4 ב-8 נקבל 5. זאת אומרת, בשביל כל בלוק צריך 5 ביטים של הטאג שלו. ואנחנו יודעים שהכתובת הוא הטאג ועוד הסט ועוד האופסט. אז הטאג הוא 5, חישבנו. הסט הוא 2 בגלל שיש 4 שורות. והאופסט הוא 3 בגלל שיש 8 ביטים. אז 8 בתים בתוך הבלוק. אז יוצא 10 ביטים סך הכל, ואם נחזור לשאלה, זה בדיוק מה שיש פה. יופי. בהצלחה רבה.